שלום, כאן עם אילוז, והפעם אני רוצה להראות אפשרות של נגינה עם תיבת תהודה שנמצאת על המפוחית באופן קבוע, בלי לעזר בידיים, כי לפעמים הידיים תפוסות על ידי נגינה, או בן אדם שלא יכול להניע את הידיים או להחזיק את הידיים בצורה ברורה, והוא רוצה לעזר במתקן של החזקת המפוחית, ברסן של החזקת המפוחית. אז כפי שאנחנו יודעים, המפוחית נמצאת בתוך הרסן, כן? ונמצאת על הצוואר שלנו כדי לנגן. אבל אם אני לא יכול להשתמש בידיים, כן? אני רוצה תיבת תהודה שתחזיק לי את הצליל ותיפה את הצליל. אנחנו יכולים לעזר בבקבוק פלסטיק רגיל שקיים בשוק, אחרי שרוקנו אותו וניקינו אותו, בואו נראה איך עושים את זה, די פשוט וזה די נחמד. ראשית אנחנו צריכים בקבוק, אנחנו צריכים עיפרון סימון, אנחנו צריכים סכין חיתוך או סכין יפני, ואנחנו צריכים מספריים. דבר אחרון, אנחנו צריכים סרט איזוליר בנד. אז ראשית לוקחים את הבקבוק, אנחנו לוקחים את המפוחית מהרסן, שמים אותה על הבקבוק, עם הגב של המפוחית על הבקבוק, עם הנקבים כלפי מעלה, ומסמנים עם העיפרון מסביב למפוחית את הסימון של גודל הפתח שאנחנו צריכים. דבר שני, חותכים בעזרת הסכין חיתוך או הסכין היפני חריץ לאורך הפתח שסימנו, ועם המספריים אני חותך חתך ארוך וגדול שמכיל את גב המפוחית, שאפשר להכניס את גב המפוחית או להצמיד את גב המפוחית לתוך הפתח בצורה כזו. כמובן שזה לא יחזיק בפני עצמו, אנחנו צריכים לעזר בסרט באיזוליר בנד. ולכן, אחרי שסיכמנו וסגרנו את זה, בואו נראה איך עושים את החיבור בין שניהם. ובכן, כעת אנחנו ניקח את הרסן שלנו, נכניס את המפוחית לתוך הרסן, אגב המפוחית כמובן אחורה והנקבים קדימה, בצורה כזאת, כפי שאנחנו רגילים לנגן עם הרסן, כן? המפוחית, כרגע אני משתמש בליאוסקר, מפוחית איכותית. דבר שני, אני לוקח את הבקבוק עם הפתח שיצרתי, ואני מצמיד את שניהם אחד לשני, כדי להצמיד אותם באופן קבוע וחזק, אני חייב לעזר באיזוליר בנד. איזוליר בנד, סרט ההדבקה מפלסטיק, לשים כמובן את סרט ההדבקה על הצדדים, לא לאטום את הנקבים, אני שם על הצד אחד של המפוחית ועל הצד השני במקום שבולט, בלי לסתום את הנקבים. כעת שהמשימה הושלמה, בואו נראה שוב כיצד בנוי המתקן הזה. יש לנו כאן את הרסן שאני לובש עליי, יש לנו את המפוחית הדיאטונית הקטנה מולבשת ברסן, ומצד השני בגב של המפוחית חיברתי את הבקבוק פלסטיק שהוא מהווה חלל תהודה למפוחית, כאשר מחובר עם חריץ פתח בגב המפוחית או בתוך הבקבוק, והצליל נכנס לתיבת התהודה מהפלסטיק ומהדהד בפנים. ובואו נראה איך זה נשמע אם אני מנגן, שימו לב לסאונד. הסאונד הטוב היפה יוצא דווקא מהצד, לכן אם שמים מיקרופון כדאי לשים את המיקרופון באזור הזה כדי לשמוע את הסאונד היפה. Thank you.
אפשרות נוספת לארגן לעצמכם תיבת תעודה מעניינת, לא שגרתית, אבל שנותנת צליל חזק ומעניין, זה האפשרות לקחת פחית של ספרייט או פחית של איזה בירה או משהו, ומאורכת כמובן, וכמובן בעזרת מספרי פח לא חזקים במיוחד, לפתוח שוב פתח לאורך הפחית, להצמיד אותה בעזרת שני איזוליר בנד, שני פסי איזוליר בנד, להשאיר את הפתח פה פתוח שהצליל יצא, ותקבלו צליל חזק ומעניין, שימו לב. שמרו על רוח המפוחית ונתראה בפעם הבאה. ביי ביי.